נגיד עכשיו שלום לרואה חשבון דוד תורג'מן, יזם ומנהל פרויקט אחוזת יונתן יד בנימין, מה שלומך? מצוין, תודה, תודה. טוב, היום אנחנו עם כל מה שצריך לעשות בעצם עם כספי הפנסיה שלנו בגיל השלישי. כן, באמת, אנשים מגיעים לגיל פנסיה, נדבר קודם כל על אלה שבאו בגיל פנסיה, אז הם צריכים לדעת איך לנהל את הכסף שלהם. ראשית, אני ממליץ תמיד לאנשים שמבוגרים, ללכת ולבדוק מה יש להם. יש אתר של הר הכסף, לבדוק איזה קופות גמל ישנות ששכחו מהם, כספים בחשבונות בנק ששכחו מהם, ולעשות ארגון מחדש של כל הכספים שלהם וכל הקופות גמל שלהם, את ההשקעות שלהם, את כל ההלוואות שלהם. דיבר פה בחור על הוראת שעה, שזו הזדמנות באמת לקחת את כל ההלוואות שיש להם ולרכז אותם ולדאוג שהן יהיו יותר נמוכות מבחינת ריבית, וכדאי להתייעץ עם יועץ משכנתאות ורואה חשבון או יועץ פיננסי. זה. אבל אני דווקא רוצה לדבר על הצעירים שבעזרת השם יגיעו לעת זקנה. כן. כי מגיעים הרבה אנשים כבר לגיל 60-70 ואין להם הרבה כסף לחיות וזה. ולהיות מבוגרים זה עולה הרבה כסף היום. אז הייתי ממליץ... תסביר. כי אנשים מגיעים, מבזבזים את הכסף, עוזרים לילדים ונשארים בלי כסף כשהם מבוגרים. ואז הם צריכים דירה, צריכים עניינים רפואיים וכו', ואין להם כסף. אז אם הם מתכננים את העתיד שלהם, צעיר היום בן 30, שהוא מתקדם, והוא נגיד יש לו, עושה קרן השתלמות, ומפקיד בקרן השתלמות שהמדינה נותנת לו הטבה של 12,776 שקל פטור ממס לזה, ועד 20,000 שקל, 20,000 שקל 500 פטור ממס לרווחי הון. אם הוא משקיע נגיד מ-30 עד 60, 1,600 שקל, הוא יכול עד 1,700, אז חלק מזה 1,000 ומשהו זה פטור ממס, והשאר על רווחי הון, אז במשך 30 שנה שהוא חוסך, הוא יגיע להון עם התשואות והכל כ-2,300,000, ואז תהיה לו פנסיה, חיסכון שיוכל למשוך 14,000 שקל לחודש. זה מדהים. מעניין. כן, וזה יכול להחדיר. עכשיו, אנשים לא אוהבים לחסוך, וצריך לדעת לחסוך. צריך לקחת, למשל, יש הרבה אנשים הולכים הרבה כרטיסי אשראי. זה דבר חמור. צריך להשתמש כמה שפחות בכרטיסי אשראי מבחינת הלוואות, ולחסוך וללכת להלוואות אם בן אדם צריך כסף, לעשות משכנתה אחת עם ריבית נמוכה. צריך, תרבות הניהול של הכסף צריכה להשתנות אצל אנשים. שווה להתייעץ, שווה ללמוד, לימוד עצמי בכל מיני דברים. מה לגבי קופות גמל? קופות גמל צריך, זה חשוב, זה אנשים שלא משקיעים, עושים טעות, כי המדינה נותנת הטבות במס. יש שני אפיקים לצבור הון עצמי, בשני דברים. או בנושא של השקעות בשוק ההון, או בשוק שזה כולל קופות גמל, או בנדלן. בן אדם צריך לשאוף לקנות דירה. לשאוף לקנות דירה אפילו עם משכנתה גבוהה, כיוון שההטבות המס שיש בנכס של דירה, כי נגיד הוא מזכיר את הדירה עד 5,700, יש לו פטור ממס, אחר כך זה 10%. ואם הוא רוצה לסחור דירה, אפילו אם הדירה קטנה, אז הוא אומר, עד 7,500 יש לו פטור ממס. כן. אז פה יש לו עזרה גדולה מאוד בכל הנושא של צבירת הון לטווח הארוך. מעניין. אגב, המדינה בעצם בגלל המלחמה דחתה את אישורי המס עד 1 באפריל, כן, נכון? דחתה, כן. תעשה לנו סדר. יש הרבה דברים תראי, בתקופת מלחמה הרבה בלגן. המדינה מוציאה המון כסף, שבסוף זה יגיע איך לשלם את זה, שנצטרך כנראה עלות המע"מ וכל מיני דברים כאלה. המדינה עכשיו רוצה שהמערכת לא תקרוס. הריבית ירדה ב0.5% והיא תמשיך לרדת, כדי לעודד את הצמיחה, כמו בתקופת הקורונה, כי חייבים להכניס הרבה כסף. אבל הם לא יכולים בלי סוף, כי יש להם מגבלות של תקציב. והמדינה צריכה, האנשים צריכים לדעת איך לנצל את ההזדמנות, כל אחד לעצמו, ולנהל את הכסף שלו בצורה הכי אופטימלית. ובאמת, עניין של השקעה לנדל"ן זה גם זמן טוב לקנות, מי שיכול לקנות, ואז הוא יכול לסחור ולהזכיר. כן, ראינו גם שהריבית מתייצבת, ירידה קלה, מדברים על 2 ירידות נוספות, אולי במהלך השנה הקרובה. כדאי גם כן להשקיע לצעירים, באמת, אני אומר לצעירים, המלצה להשקיע כמו באחוזת יונתן ביד בנימין, להשקיע לעתיד ולהזכיר את זה. קונים דירה במחיר זול ב-1.7, 1.8,
מזכירים את זה, ויש להם לעתיד, זה חיסכון מצוין, גם יש להם את ההטבות במס. אבל ביד, זה לא רק מגיל 50 אפשר לקנות? לא, לקנות, כל אחד יכול לקנות. אוקיי. אבל יש להם המגורים הם מגיל מסוים. יש צעירים שקנו והזכירו את זה למבוגרים. מעניין. ואז הם שומרים לעצמם את האופציה. את האופציה, ודבר חשוב, כי אנשים לא חושבים על העתיד. מסחירות. הדרך ההצלחה, הדרך הארוכה היא הכי קצרה. חשוב, תודה רבה, דוד.